טוב, המלחמה נגמרה, לא היה לחץ על ישראל מיידית לפנות את השטחים, ולאט לאט היה הכיבוש הנאור, כך קראו לזה, דהיינו, אנחנו לא מציקים לפלסטינים, אנחנו נשאיר את הרעיון של דיין, לרעיון, דיין היה איש מוזר, דיין היה איש לא איש נבון מבחינה של תפיסה רחבה או משהו, אבל היו לו, הייתה לו חוכמה, הוא היה איש די חכם בטווחים קצרים. אני תמיד חשבתי שזה תכונה של הגזע הצברי בכלל, שהם חכמים על טווחים קצרים וחסרי חזון ודמיון לגבי הבעיה הגדולה. דיין המציא דבר שלא היה קיים בהיסטוריה, זה הגשרים הפתוחים. היה קיים, אנחנו חתמנו על הסכמי שביתת נשק. אחת אחרי השני עם כל המדינות שהיינו אותן במלחמה. אבל לא שלום. סך הכל שביתת נשק. והיה משטר של כיבוש רשמי בגדה המערבית. המושל הראשון היה חיים הרצוג, האבא של. שגם כן לא היה גאון גדול. הגאון היה הדוד, האח של חיים הרצוג. האח של חיים הרצוג היה יעקב הרצוג, הוא איש ממש ממש חכם. נחזור לעניין, הוא היה מנהל משרד ראש הממשלה. נחזור לעניין, חיים הרצוג היה מושל. ישב במלון אמבסדור במזרח ירושלים. אין יחסים במצב של שביתת נשק, שביתת נשק באה אחרי מלחמה. אחרי מלחמה ולפני שלום, זה משלב ביניים קצר כזה מין. אבל במצב שביתת נשק, מצב האיבה נשאר בתוקפו. והנה משה דיין המציא רעיון חדש. גשר פתוח. תנועה חופשית בין הגדה המערבית לארץ האויב, לירדן. רק אדם שלא קרא בחיים שלו ספר על היסטוריה יכול להגיע לרעיון כזה. היה לו מחשבה צברית, נורא נורא פשוטה. תראה, אנחנו כבשנו, אנחנו מחזיקים בשטחים, לפי שעה. בואו לא נציק לאוכלוסייה. ניתן לה לעשות מה שהיא רוצה. לשמוע רדיו של האויב, דבר שגם כן לא על הדעת. הגרמנים הוציאו להורג מי שבמלחמה, מי שהקשיב לרדיו BBC למשל. שיסחרו, שיביאו סחורות מחוץ לארץ, שימכרו בחוץ לארץ, שיקשיבו לכל רדיו שהם רוצים. לא, מה שאנחנו זקוקים מטעמי ביטחון, אנחנו מקיימים. כל השאר שעשו מה שהם רוצים. ואז נפתח הגשר, והרבה מן הלחץ שעלול היה להיבטא, אחד המעשים הכי חכמים שישראל אי פעם עשתה, עם תוצאות מאוד גרועות, ושזה אפשר לכיבוש לחיות לנצח.